ט"ו בשבט שמח, חג שמח. אנחנו כאן עם כבוד הרב יובל הכהן אשרוב, עם חברים טובים, רוצים קצת ליהנות, ללמוד, לחוות בצורה הפנימית של החג הזה, מה זה ט"ו בשבט. לפני שאנחנו ככה תואמים וחוגגים ומברכים על הפירות המקסימים שנמצאים כאן, מה זה ט"ו בשבט? למה באמת אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט? למה בשבט דווקא? ט"ו בשבט זה תאריך בשנה, ט"ו בשבט, וקורה שם משהו שראוי לחגוג בו. השנה היא מתחלקת לארבעה חלקים, ארבע עונות. זמן על פי תורת הקבלה זה דרך שאנרגיה יורדת לעולם. כלומר, כל זמן יש לו כוח אחר. יום א' זה שונה מיום ב', שונה מיום ג', שונה מיום... ויש עבודה רוחנית שונה בכל זמן. ואלה שבתוך העניינים, בפנימיות של זה, אז הם יודעים את הדברים האלה, והעבודה שלהם משתנה מזמן לזמן. בט"ו בשבט קורה משהו מאוד מאוד חזק, שזה ממש מהפך, מתהפך, מתהפכות כל האנרגיות של השנה. זה יוצא יום שבת, השנה זה יוצא בשבת ממש. וואה, אז בכלל. כן. וזה מתחיל מהלך חדש, אנרגטי, שהשיא שלו מגיע בפסח. כלומר, ט"ו בשבט זה התחלה של איזה מהלך אנרגטי שיוצא על פני השטח בפסח. למה אני מתכוון? ידוע לא רק אצלנו, דרך אגב, גם הסינים מדברים על זה וכו', שיש שני מיני אנרגיות בעולם. אנחנו קוראים לזה אור וחושך, או יום ולילה. הם קוראים לזה אין ויאנג. שמות אחרים לאותו דבר. יש אנרגיה של יציאה והתפרצות, זה האור, זה הגבוה, זה החם, לעומת האנרגיה של ההתכנסות, של ההתכווצות, שזה נקרא יין. זה נקרא חושך, הלילה. למה הלילה חשוב? כי שולט בו האנרגיה של הלילה. השיא שלו זה בט"ו בשבט. השיא של האנרגיה של ההתכנסות זה בט"ו בשבט, ומתהפך שם ומתחיל מה שקורה בחצות לילה בכל יום, קורה בט"ו בשבט בשנה. מתהפכות האנרגיות לגמרי, מאנרגיות של ירידה והתכנסות, לאנרגיה של עלייה. זאת אומרת, בט"ו בשבט מתחיל האור של השנה הבאה. זה, ולכן זה חג של מקובלים היה בדרך כלל, כי זה דברים... שלא רואים. נסתרים, כי כתוב... על כל דבר שמתחיל, שרוצים שיצליח, תראות סמוי מן העין. זוכר את הכלל, אין ברכה שורה, אלף דבר סמוי מן העין. תהליך בהתחלה שלו צריך להיות סמוי. כי הוא הכי חשוב, כן? הוא הכי קריטי, דווקא כשלא רואים. ההתחלה שלו, כן. לכן אם יש סמוי מן העין, יש ברכה. ברכה, מה זה? זה צמיחה, זה פריאה ורבייה. אז השנה שלנו מתחילה בט"ו בשבט. הרבה אנשים מתבלבלים בין ראש להתחלה. חושבים שכוונה שראש, ראש השנה זה כאילו התחלת השנה. אבל אנחנו יודעים שאנחנו חוגים פה את ראש השנה, אם נגע נצא מט"ו בשבט ונדבר על ראש השנה שחיל חל בתשרי, תשרי זה לא החג הראשון של השנה, זה לא תחילת השנה. עדיין קוראים לו ראש השנה. אז בואו נבדיל בין ראש להתחלה. אין מושג של התחלה בעצם בזה, אלא ראש, מה זה ראש? ראש השנה כמו ראש אצל הבן אדם. אני הולך לעשות תנועה. אנחנו עשית את התנועה הזאת. כל התנועה הזאת, עוד לפני שהזזתי את היד, היא כבר נשלמה בתוך המוח. ראש זה מקום שבו כל מה שהולך להיות בעולם הגשמי, בין בפעולה של אדם, בין בדברים יותר גדולים וכו', נגמרת בראש, מתחילה. נגמר כבר לפני כן ברובד של אין זמן ואין מקום. זאת אומרת, ראש זה מעל, מעל, מעל הגוף, מעל הטבע. מחשבה, נשמה, היא בלי זמן. יש את ראש השנה, קודם כל הכללי, שזה בתשרי, שזה הכי חשוב, זה שם מתכנתים את הפורמט, את התוכנה מההתחלה. אבל אני יודע שיש בכל ראש חודש גם הזדמנות, כי זה גם ראש חודש, וגם שם יש התקשרות לשורש. יש לנו את זה במנחה של שבת, שזה הראש של השבוע. תמיד משהו. לא, אני עשיתי שיעורי בית. ובחצות לילה, שזה הראש של כל יום, כן, נכון? כן. עכשיו, ט"ו בשבט זה בעצם להיכנס, מה שנקרא, לראש, לעיבור, של השנה הבאה. של השנה הבאה. לכן החשיבות בט"ו בשבט, אנחנו בעצם עכשיו נכנסים לתוכנה, אם אני הולך את זה בשפה שלנו, אנחנו יכולים לסדר את התוכנה להיקשר לשורש של אותם פירות, ברגע שהם ממש מתעברים, אם אני יכול לומר זאת. נכון, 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 ככה זה. והצמיחה שלהם תהיה בפסח, זה יהיה נדיטה. ועכשיו, טוב, זה פירות גשמיים, אבל יש את החיים של הבן אדם, זאת אומרת, האדם עצמו עובר אותו תהליך, כתוב בין האדם עץ השדה. האדם נמשל גם לעץ. כלומר, כל התהליכים שעוברים עליו זה כמו עץ. כלומר, יש לו את העניין של העיבור, יש את הנמיקה, ויש מה שנקרא מוחין.
פה, אם מבינים את המשמעות של פסח, של יציאה מעבדות לחירות, הם מבינים את המשמעות של ט"ו בשבט, שפה עכשיו זורעים את הזרע להיות אנשים אחרים, לקבל תוכנה אחרת, סרט אחר, ראש אחר, זה בזמן הזה, בזמן שהוא מאוד מאוד חזק וחשוב. כן. ההתחלה. אמנם זה לא חג כמו פסח, ופסח השולחן זה יראה אחרת לגמרי, כן? אבל פה מתקשרים לשורשים, וזה הפירות. מאכל זה אותיות מלאך. יש בכל מאכל אנרגיה, כוח רוחני. אנשים חושבים שהם מקבלים כוח מהאוכל מקלוריות, מכמה קלוריות יש בעולם. מה? קלוריות לא נותנות לי כוח? כוח בא מתענוג. כוח לא בא ליהנות מהאוכל כדי שיהיה לי כוח? כן. מה גורם להנאה? מה? החיבור. חיבור. אין הנאה בלי חיבור. אין שמחה בלי חיבור. אני צריך להתחבר לתמר הזה כדי ליהנות ממנו. יש בתוך מאכל כוח רוחני ששייך לנשמה שלי. מה זה נשמה? זה אותו כוח אנרגטי שנמצא בתוכי שנותן לי חיות. מה מדבר עכשיו? זה לא הגוף, זה נשמה. מה מסתכל? מה חושב? זה נשמה. אז הנשמה שלי קשורה באיזשהו מקום לתמר הזה? אם מתחשק לך. מתחשק לי. אבל השם טוב אומר ככה, אדם יושב מול שולחן מלא דברים, הוא בא לו דווקא זה או זה. למה? למה? כי הנשמה שלו מזהה את ההשלמה שלה בדברים האלה. עכשיו, בא לך תחינה, ובא לך פרסמון. תחינה. כן, פרסמון פחות. אתה קשור יותר לתחינה. מה לעשות? אתה נשמה, לא אני. הוא אומר זה, יש מחשב על כזה, אומר, שזה הכל נשמה, את הניצוצות שמפוזרים. זה עניין מאוד מאוד עמוק. הרי מה זה מאכל בכלל? למה צריך לאכול? למה צריך כל כך הרבה צבעים? בשביל ליהנות. כן, אבל למה בצורה כזאת? יכל לעשות את זה בצורה אחרת לגמרי, היה אוכל אחד וזהו. למה באמת? למה? כי האדם הראשון שהוא חטא, הוא חטא באכילה. אכילה זה שורש הקלקול. שורש הקלקול של העולם הזה זה באכילה. עכשיו אני מבין למה יש ככה בתוכניות על בישול בטלוויזיה. השורש של הקלקול זה באכילה שאכל דבר לא בצורה נכונה ולא את הדבר הנכון. קלקל. ושורש התיקון זה באכילה גם. כשאנחנו אומרים, כשאנחנו מברכים, ברוך אתה עדו, אנחנו לא יכולים להגיד את זה סתם, זה השם הרוחני של הרובד הארצי. בשביל להתחבר, צריך לחבר את הוויה והדנות. כל השפע מתחיל מהחיבור הזה, וזה נקרא אילן. שזה גם 91, שזה חיבור של... אילן גימרתי א', י', ל', נ', וגימרתי על 91. זאת אומרת, הסוד ש... גם אמן למשל, המילה אמן. מה עושים שעונים אמן? המברך אומר עם האדנות, ואתה אומר אמן, אתה מחבר אותו לרובד הרוחני. לכן כתוב, גדול העונה אמן יותר מהמברך. יפה. כי המברך הוא מזכיר את זה ברובד של אדנות, של א', ד', נ', י'. הוא צריך לכוון בהוויה, אבל זה שאומר אמן, מביא את זה לשלמות. שלמות זה לחבר את החיים שלנו לרובד הרוחני. וזה מה שמתחיל בט"ו בשבט, זה האילן החדש שלך, שלי, של כל אחד, של כלל ישראל, של כל העולם. מתחיל אילן חדש, אילן יוחסים אומרים, נכון? נכון. אילן, כל דבר זה אילן. יש לו שורשים, יש לו ענפים. השורש הראשון הוא בשבת הזאת. הצומח בכלל הוא דבר שמאחד את כל הבריאה כמעט. כי יש, הבריאה מורכבת משלושה יסודות. זה ארבע, אבל האפר הוא סיכום של שלושתם. השלושה יסודות זה מים, אש ואוויר. שילוב של שלושת היסודות באילן, וזה האנרגיה הזאת נמצאת בתוך הפרי, האיזון הזה. האיזון הזה נמצא בתוך הפירות, זה מה שנותן לפרי את הכוח הזה להתחבר לנפש. כי הנפש רוצה רק דבר מאוזן. אז האש מלמעלה, אש זה צבע אדום, כך כתוב בזוהר. מים זה צבע לבן, והקו האמצעי, שזה החיבור שלהם, זה צבע ירוק. לכן העצים ירוקים. הנה, למדנו משהו, למה העצים ירוקים? עצים ירוקים, כן. ירוק זה צבע של קו אמצעי. אז זה האיזון של האילן. אז פה עכשיו מתחיל, לא כתוב מתחיל צמיחה של האילן, אלא מתחיל השרף לעלות באילן, בט"ו בשבט. כלומר, מתחיל חיות חדשה, מיץ חדש. זו הזדמנות אדירה לשינוי. זה זמן ממש של התבוננות ותפילה, הרי מה אנחנו עושים בכל החגים האלה? מה יש את החגים האלה? נהנים מהאוכל, כן, אבל מה... המהות של החג זה זמן שמתגלה בו שפע, אור, שיכול לאפשר לבן אדם לעשות שינוי בחיים שלו, כי אנחנו באנו לפה לזה את העבודה, לתפקיד, לשנות את עצמנו
ממקבלים למשפיעים, להידבק באור של הבורא, שנקרא אור אינסוף. כל אחד חייב להגיע לדבקות. והמהות של הדבקות זה הנאה אינסופית, זה תענוג, בלי סוף. תענוג בלי סוף. עכשיו, יש כל מיני מינים של פירות, ואני שואל, למה דווקא מברכים הרי את הפרי? הפרי זה הסוף שלו בעצם. אנחנו רוצים להתקשר לשורש. למה אנחנו בוחרים דווקא את הפרי? כי בפרי, הפרי מכיל את כל האילן, את כל העץ? כן, בפרי, פרי זה נקרא מלכות וכתר. יש, בעץ יש השתלשלות, גם בעץ חיים רוחני, גם הגשמי יש השתלשלות. מהשורשים עד... יש שורש, גזע, ענף, עלה, פרי. כמה ספרת? חמש. הפרי הוא החמישי. כמה יש לנו דרגות ברוחניות? יתר, חוכמה, בינה, זרמפין ומלכות. עשר, סך הכל. כן, אז זרמפין מתחלק לשש. אבל בעצם זה חמש, כי יש יוד כבבקה בקוצו של יוד. תמיד זה חמש. ארבע שהם חמש. זאת אומרת, העץ כולו זה חמש מדרגות רוחניות, שהפרי בעצם זה הסוף. הרי למה יש לתת לנו את הפרי? שהוא מכיל בתוכו מה? זרע. הפרי זה הזרע לצמיחה הבאה. אבל יש כל מיני סוגים של פירות, אנחנו יודעים. פעם שהפרי בתוך הקליפה בפנים, יש לנו פה, הנה עכשיו אנחנו רואים סוגים שונים של פירות, ואנחנו צריכים לברך על כל פרי בסדר אחר. לא שהברכה אחרת, אתה מברך על תמר ועל תאנה ועל קיבי, אותה ברכה. אבל יש איזשהו סדר מסוים. הסדר הוא כזה, כיוון שפירות זה בעצם ביטוי של אורות עליונים, אז יש בקבלה עניין של עולמות. יש לנו את הצילות, מה אחרי הצילות? בריאה. יצירה. יצירה. ועשייה. עשייה. זאת אומרת, עשייה זה הכי נמוך. הכי נמוך זה העולם שלנו. עשייה. כן. אכן אותו מקובל לובי אמר, שבעולם עשייה, מכיוון שהוא הסתרות, יש הרבה הסתרות, זה פירות שהקליפה בחוץ והפרי בפנים. למשל, אגוז, אגוז, תפוז, שהחלק יש חלק שלא נאכל, והוא חיצוני. שהוא החיצוני. זה עשייה, זה עולם עשייה. זה עולם עשייה, כן. עולם היצירה, שהחלק שלא נאכל בפנים. אפרסק, מיש-מיש. נכון, שזה... הגרעין נמצא בפנים. כמו שלא אוכלים. כן, זה כבר אנרגיה יותר גבוהה, כן. אז זאת אומרת, מישמיש יותר גבוה מתפוז, לצורך העניין. לא יכולים להגיד ככה. לא, אבל לצורך העניין, לצורך ההשוואה הזאת שאתה אומר, שמישמיש יש בו איזה יתרון מסוים מעל התפוז. כן. ובואו נלך עוד כיתה, עוד קומה. בעולם הבריאה אוכלים הכל, כמו תפוח או אגש, הגרעינים ממש, הם לא משהו קשה שלא נאכל, כולו נאכל, ענב, תאנה היא למשל מעולם הבריאה. ומה, יש לנו משהו בעולם הצילות? לא, עולם הצילות זה... אין אוכל. שם זה הכל... שלם. לא, כן, אין שם חילוק. אבל צריך לדעת שבכל דבר, למה יש צבעים שונים באוכל? למה באמת? אה? למה באמת המשקש צהוב? מה זה צבע? מה זה צבע? מאיפה בעיה של צבע בכלל? אמרנו, הנה, על העצים שזה ירוק בגלל שזה איזום מסוים. אז הבנו בעצים. חלב, בוא ניקח חלב. למה הוא לבן? למה בשר? הוא השפעה? הוא משפיע? זה בדיוק העניין. כל דבר יש בו אנרגיה רוחנית. אז דבר שהוא נתינה כולו, הוא לבן. צבעים, אז זה לקבל לעצמך, כן, זה אדום? צבעים הם מתארים אנרגיה. כל צבע יש לו את הכוח שלו. לא אתחיל לפרט עכשיו, אבל אמרתי קצת. כן, החסד שהוא קו ימין אמר זה לבן או כחול. הגבורה זה אדום. התפארת זה ירוק. אחרי זה יש כתום, צהוב, חום. כל הצבעים האלה, השבעה צבעים, לכן כתוב שאנשים, דרך אגב, השמחה שלהם זה בגדים צבעוניים. למה אני צריך לעבור בראש, במחשבה שלי, כדי שההתחברות הזאת, הרוחנית, הסוד הזה, יצא כל כך טוב וענוג? אני צריך לחשוב על האילן העליון, שזה מקור השפע של הנשמה, שעל ידי האכילה של הפרי, כאילו ממשיכים ומחזקים אותו. על ידי זה שמישהו נהנה מלמטה או מתחזק למעלה. האילן העליון בעצם זה קודש בריחו. היה לי חידוש, מה, איך אומרים פירות באנגלית? פרוץ. פרוץ, אותם אותיות בדיוק, פירות ופרוט, נכון? כן, נכון. מעניין, נכון. בכל השפות זה אותו. כנראה גם הם היו שם. גם הם היו בגן עדן. בקיצור, על ידי האכילה של הפרי, ממשיכים המשכה עליונה. גם לשורש שלך הפרטי, ולשורש של כלל ישראל, מהאילן העליון. האילן העליון זה מקור ושפע של כל הנשמות. תראה, הרמח"ל אומר ככה, שאם האילן הזה מאיר טוב על המלכות, אין מלחמות בארץ, אין יש שפע ויש ברכה ויש אנשים שמחים. אבל אם יש פירוד בין האילן העליון לבין המקבל, בין הנשמה שמקבלת, שם זה מקור של כל הבלגנים. אז עכשיו אנחנו רוצים לקחת דוגמה, כי ט"ו בשבט מגיע והגיע, ואנחנו רוצים רק לעשות את זה בבית בצורה נכונה. מתחילים משבעת המינים, חיטה,
אז יקרה, קרקר. בבקשה. ואופה. ואז אני לוקח את הקרקר, זה ההתחלה, נכון? זו הברכה הראשונה. ברוך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. תתכבדו, תתכבדו, אפשר... נריב. תודה. שעורה מביאים בירה בדרך כלל, כי אין לנו שעורה לאכול, בדרך כלל בירה לבנה. יש שם שעורה. איזו שעורה, אחרי זה עוברים לעץ. עץ בישיבת המינים זה תמר, תאנה, זית, רימון. מה החסרתי? גפן. גפן. אז הגפן זה הכוס יין הראשונה ששתים. אז בורא פרי הגפן, אבל צריך ללכת לפי סדר הברכות, אז הסדר הוא מגע אש, תזכור. מגע אש. מגע, מם ג' עין. כן, אש. מם זה מזונות, ג' זה גפן, עין זה עץ. אש זה אדמה, אחרי זה שהכל. זה סדר ברכות לכל השנה, זה נכון. ובתמר חשוב לפתוח אותו. כן. להתבונן טוב, כי... מי שלא רוצה לאכול בעלי חיים, צריך להסתכל על זה טוב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. ואחרי, כשגמרנו את כל הסיפור, את העץ? אז יש לפי הסדר שם גם אדמה, למרות שזה לא פירות, אבל נוהגים, מכיוון שעושים פה הודיה לקדוש ברוך הוא על כל השפע, אוכלים בוטנים, אוכלים קצת ירקות, כל אחד לפי המנהגים שלו. אבל העיקר זה שיש, שהשתדלו להשיג 30 מיני פירות. זה נדיר שיש את כולם. אז לפני שנאכל פה ונברך ונתחבר לפירות הקדושים האלה, אני בטוח שיש עוד אנשים שרוצים לשאול אותך שאלות. אני רציתי לשאול על העניין של הארבע כוסות. כולם נוהגים ככה? זה עניין סמלי סך הכל, זה לא עניין... כמו בפסח זה ממש עיקר ההלכה שם, זה ארבע כוסות, יין ומצות, זה העיקר. פה לא, פה זה לא העניין הזה. אני מניח ש... הכוונה בפירות שהם יהיו פירות של ארץ ישראל, אם אתה יכול להגיד כמה מילים על הקשר בין ט"ו בשבט ובין אהבת הארץ. ארץ ישראל יש לה קדושה מיוחדת. שפרי שגדל פה זה משהו אחר לגמרי מפרי שגדל לחוץ לארץ. כי ארץ ישראל נקראת גבוהה מכל הארצות. גבוהה לא פיזית, כי אנחנו יודעים שיש ארצות יותר גבוהות פיזית, אלא רוחנית. כל העולם נקרא עולם עשייה, ארץ ישראל נקראת יצירה. כלומר, כבר מי שבא לארץ עושה עלייה, נכון? ככה אומרים גם בסוכנות. כאילו מי שמספיק שהולך פה 400 הוא בן העולם הבא. ארץ ישראל נותנת המון כוח, לכן יותר קשה פה גם כן. כמה שהאור יותר חזק, חייב יותר לעבודה רוחנית יותר אמיתית, יותר גבוהה. אזן את העולם כולו בטובו, בחן, תראה איזה חן, בחסד. שיתחבר לטוב, שיתחבר לחסד. יתחבר לטוב, יתחבר לטוב, שיהיה רחמים על כלל ישראל. אמן, אמן.